שלום לכולם, אני סגי, זה נאפו, ואנחנו נפתח את הקופסה ונעשה סקירה לאוזניות של חברת אמפאור, דגם X3, אוזניות שיש להן ממש נתונים טובים ויש להן גם סינון רעשים אקטיבי וכל זה פחות מ-200 שקלים. אז האם הן באמת יהיו טובות? בואו נבדוק, פתיח ומתחילים. אז את האוזניות של חברת אמפאור, דגם X3, הזמנתי מעלי אקספרס, הם עלו לי 175 שקלים, הגיעו תוך 3 שבועות. אז בואו נפתח את הקופסה, נראה אותם ואחרי זה נעבור על הנתונים שלהם. האריזה פה ממש יפה ומושקעת. כמו שראה, יש שם אפילו כמו סוג של מעטפה פה. ואלה האוזניות, וואו, אני רואה ממש יפה. הן טיפה יותר שמנות מהרגיל, אבל כבר נגיע אליהן. בואו נראה מה יש לנו פה בקופסה. יש לנו פה מטעמים לאוזניים. עוד מטעמים לאוזניים. ויש לנו את הכבל טעינה של טייפ C. בואו נראה מה יש לנו במעטפה הזאת. אוקיי, יש לנו אחריות, יש לנו מדריך ועוד סוג של מדריך. אוקיי, בואו נראה את האוזניות. אז כמו שאמרנו, זה הקייס שלהם. כמו שאתם רואים, הוא טיפה יותר שמן מהרגיל, אבל הוא קל. הנה האוזניות, בואו נפתח את המדבקה. הם הדביקו פה ממש את כל האוזניה. כמו שאתם רואים, האוזניות עצמם קטנות, ואת האמת הן ממש קלות ונראות נוחות, ויש להם פה אינדיקציה שהן מנסות להתחבר לבלוטוס. אז אוקיי, אז בואו נעבור לנתונים שלהם, וככה גם תבינו למה הזמנתי אותם, כי הן קצת שונות מרוב האוזניות שאני מזמין. נתחיל מזה שיש להם בלוטוס 5.0, ויש להם גם ANC, שזה Active Noise Cancellation, שזה אומר שיש להם סינון רעשים אקטיבי, שזה מה שבעצם גרם לי להזמין אותם, כי אוזניות שפחות מ-200 שקלים סינון רעשים אקטיבי, יהיה מאוד מאוד מעניין לבדוק כמה טוב זה עובד, כי בדרך כלל זה רק באוזניות ממש יקרות יש את זה, כמו סגנון ה-AirPods Pro. אמורה להיות להם גם סוללה מדהימה, האוזניות אמורות לתת לנו 7 שעות של מוזיקה במצב רגיל, או 6 שעות של מוזיקה עם הסינון רעשים, והקייס אמור להתאים לנו אותם לעוד 6 פעמים, מה שבעצם אמור לתת לנו 27 שעות של מוזיקה במצב רגיל, או 24 שעות של מוזיקה עם סינון רעשים, שזה פשוט מטורף. יש לנו גם שליטה על ידי מחוות, אפשר לשלוט על הכל, כולל על ווליום. יש לנו באוזניות 4 מיקרופונים, שזה מה שבעצם עוזר לנו גם לסנן את הרעשים בחוץ, וגם אמור לתת לנו איכות שיחה מעולה עם הדיבורית. אפשר להשתמש באוזניה אחת או בשניהם ביחד. כמובן שהאוזניות מתאימות גם לאנדרואיד וגם לאייפון, אז ככה שיש לנו פה מפרט ממש ממש מרשים ומבטיח, אבל אם הם יהיו טובות גם בפועל, בואו נעבור לסקירה ונגלה ביחד. אז אחרי שימוש של חודש באוזניות של חברת אמפאור, דגם X3, אני יכול להגיד לכם שאני ממש התרשמתי מהם. נתחיל מהעיצוב שלהם, לדעתי הן ממש ממש יפות, הן גם ממש נוחות באוזן, אפשר גם לרוץ איתם והן לא זזות בכלל מהאוזן, גם הזעתי איתם והם אפילו קצת נרתעו לי ממים ולא קרה להם כלום. נעבור לבלוטו שלהם, הבלוטו שלהם פה מעולה, הוא מתחבר בשניות, אין לנו לא רעשים ולא הפרעות או ניתוקים, אפשר גם להתרחק מהפלאפון ל-10 מטרים ולא יהיה לכם לא הפרעות, ואפילו אין לנו דיליי בין הסאונד לתמונה שבצפייה בסרטונים. ובואו נראה כמה החיבור הראשוני לוקח באוזניות של אמפאור, נוציא אותם, נעשה סרוק בבלוטוס. הנה הם, נלחץ, נראה כמה זה לוקח. אישור, ומחובר, החיבור הראשוני לוקח ממש ממש מהר. ובואו ננסה עכשיו לנתק אותם. וננסה את החיבור השני, נראה כמה זמן לוקח. זה בעצם החיבור שיהיה לכם כל פעם, זה לא החיבור הראשוני, אתם פשוט מוציאים אותם. ונראה כמה זה לוקח. בשנייה, פשוט 3 שניות וזה מתחבר, הבלוטוס פה ממש ממש מעולה. נעבור לסוללה שלהם, הסוללה שלהם פשוט מעולה, בין התורות שבדקתי, מספיקה בכיף ל-6 שעות של מוזיקה, והקייס מתאים אותם עוד 4 פעמים, מה שבעצם נותן לנו חיי סוללה של כ-24 שעות, עד שאנחנו צריכים לחבר אותם למתן, שזה פשוט מרשים, וגם הנורית של האינדיקציה של הסוללה פה, היא ממש טובה ועוזרת לנו. הטאץ' קונטרול לא עובד פה הכי טוב וקשה לשלוט על המוזיקה, אז להעביר שירים ולהגביר את הווליום ולהנמיך השתמשתי עם הפלאפון.
ונעבור לסינון רעשים האקטיבי שלהם, שזה עדיין מדהים שיש דבר כזה באוזניות שעולות פחות מ-200 שקלים. אז ככה, הסינון פה ממש טוב, להערכתי הוא מסנן רעשים בסביבות ה-70%, וזה פשוט כיף ונוח שיש אופציה כזאת. אם בא לכם להתנתק, לא לשמוע רעשים בחוץ, בא לכם פשוט רק לשמוע את המוזיקה בלי הפרעות, אתם מפעילים את זה, לחיצה ארוכה על האוזניה הימנית מפעילה את זה, וגם ככה אתם יכולים לבטל את זה, וזה פשוט מנתק אותנו מהרעשים בחוץ. עשיתי לכם הדגמה, אז אני שם לכם אותה עכשיו, תראו בדיוק איך זה נראה ואיך זה נשמע. יש פה מזגן היד שעושה ממש רעש, אז ככה זה נשמע מהמיקרופון של המצלמה. אתם שומעים ממש ממש רועש. ככה זה נשמע מהמיקרופון של האוזניות, בלי הסינון הרעשים, למיקרופון הרגיל. וככה זה נשמע עם הסינון רעשים. הסינון הרעשים כרגע מופעל, וכרשטיין שנשמע זה דרך הסינון הרעשים. ונעבור לסאונד במוזיקה. הסאונד פה פשוט מדהים, הוא חלק וחד והבאסים מורגשים. יש הרבה פרטים, הם פשוט תענוג לשמוע במוזיקה. מאחד האוזניות עם הסאונד הכי טוב ששמעתי לאחרונה. ונעבור לדיבורית. הדיבורית פה לא רעה, היא קצת חלשה ולא חדה, אבל אפשר לנהל את השיחה. אז לסיכום, האוזניות של חברת אמפאור דגמק 3 עושות עבודה פשוט מעולה. יש להם סאונד במוזיקה, אחד הטובים ששמעתי כבר הרבה הרבה זמן. חוץ מזה, הסינון רעשים אקטיבי עושה עבודה טובה, כמובן שהוא לא חוסם 100%, אבל הוא חוסם בסביבות ה-60% מהרעשים מסביב, וזה ממש כיף אם בא לכם להתנתק ורוצים לשמוע רק מוזיקה בלי רעשים מסביב, בלי הפרעות, זה פשוט עושה עבודה טובה. אז אני אישית ממש ממש ממליץ עליהם, כי הם נותנות פה תמורה ענקית למחיר הנמוך שלהם. אני שם לכם את כל הכישורים בתיאור של הסרטון, מקווה שאהבתם את הסרטון, שיהיה לכם אחלה יום ורק טוב, ואני ונפו נראה אתכם בסרטון הבא. ביי!